אוקיי, נתחיל מחדש. הנושא שלנו הפעם זה האמינות של ויקיפדיה ושל אנציקלופדיות בכלל. ונתחיל באנציקלופדיות הקלאסיות, אם זה הבריטניקה או אנציקלופדיה העברית, או אנציקלופדיות אחרות שמוכרות לכם, שאחד המאפיינים שלהם, אוי ואבוי, הטכניקה הזאת הורגת אותי. ניסיתי מחשב שבו תשמעו אותי לא משובש, אבל אתם אומרים ששומעים אותי משובש מאוד. אני חושבת שאתה תשתפר עכשיו. טוב, אז ננסה עוד 2-3 דקות ונראה איך זה יסתדר. אם לא, אני אנסה מחשב שלישי, יכול להיות שאחד מהם יצליח. אחרת זה יהיה הזמן שלי להיפרד מזום. אוקיי, אז כן, כשמסתכלים על האנציקלופדיות הקלאסיות, המאפיין שלהם זה שלא נותנים בהן אסמכתה לביסוס מה שנאמר בהם. בניגוד למאמרים אקדמיים או ספרים שעמוסים בהערות שוליים, באנציקלופדיות לא תמצאו הערות שוליים. כלומר, אתם סומכים על האנציקלופדיה מתוך התבססות על הסמכותיות והמוניטין של מי שכתב את הערכים, שזה באמת בדרך כלל היו מלומדים נודעים באנציקלופדיות הקלאסיות, והמוניטין של המערכת ושל האנציקלופדיה עצמה, וניקח ונראה דוגמה לדבר הזה מבריטניקה 1911, זאת אומרת מודעה מלפני קצת יותר מ-100 שנה, שנאמר בה בצורה מאוד גלויה, כאשר יש לכם ספק, הסתכלו בבריטניקה, שהיא the sum of human knowledge, סך הכל הידע האנושי. כן, גישה מאוד מאוד סמכותית ומכירה בערך עצמה של האנציקלופדיה בריטניקה, אבל אם נסתכל בציטוט שהבאתי מתוכה מפסקת הסיום של הערך ציונות, אז נראה שהחיים לא כל כך פשוטים, כי הפסקה הזאת, כשקוראים אותה, השערות סומרות יותר ויותר ממשפט למשפט. כן, אני אקריא קצת ממה שכתוב בה. הציונות המודרנית מתבססת על הנחות יסוד שגויות. היא מבוססת על הרעיון שאי אפשר לנצח את האנטישמיות. אבל בהמשך הוא אומר שזה ברור שהאנטישמיות תיעלם, ויחד איתה גם הלאומיות היהודית תיעלם. אז כן, זה נאמר ב-1911, מה קרה מאז ועד היום, אנחנו יודעים היטב, ואתם יכולים להגיד, טוב, אתה חכם לאחר מעשה, אבל לא, יש כאן שתי טעויות גסות ביצירה של אנציקלופדיה. קודם כל, הניסיון לחזות את הנולד. כן, כאן הכותב נותן תחזית על העתיד. תחזית על העתיד זה בסדר גמור, אבל לא באנציקלופדיה. אנציקלופדיה אמורה להציג לנו עובדות, ולא להציג תחזיות או השערות או הערכות של הכותב. ובעיה נוספת שיש כאן, זה שבעצם מוצגת כאן הדעה של הכותב. באנציקלופדיה, שוב, אנחנו מצפים לא למצוא דעות, לדעות יש לנו מאמרי דעה בעיתונים, עכשיו יש לנו גם פייסבוק, אבל נגיד ב-1911 לפחות יכלו לכתוב מכתב למערכת, או לפרסם מאמר דעה בעיתון. אנציקלופדיה זה לא המקום להביע דעה, כך שיש בפסקה הזאת כמה וכמה כישלונות
שלא היו צריכים לקרות אם המערכת הייתה באמת מחזיקה לנגד עיניה ולנגד עיני הכותבים עקרונות של כתיבת אנציקלופדיה. אבל כשמגיעים לוויקיפדיה, כאן השאלה של הסמכותיות מצריכה ברור, כי פעמים רבות אתם שומעים את הטענה, איך אפשר לסמוך על אנציקלופדיה שכל אחד יכול לשנות. זה כמובן אחד המאפיינים המובהקים של ויקיפדיה, והתשובה שלי לשאלה הזאת היא, איך אפשר לסמוך על אנציקלופדיה שאף אחד אינו יכול לשנות, וכדי להבהיר את זה, אז הנה יש לנו קוריוז מהאנציקלופדיה אביב, ידיעה שפורסמה במעריב לפני 15 שנה, שמספרת שבאנציקלופדיה אביב יש ערך על האומן פנחס כהן גן, וכתבו בו שהוא נפטר ב-1999, כשהמציאות שפנחס כהן גן חי איתנו עד עצם היום הזה, ואני מאחל לו עוד הרבה שנים ארוכות של יצירה, והנה אפשר לראות כאן תערוכה במוזיאון תל אביב, שהציגה עבודות שלו עד 2012, כלומר 13 שנים לאחר שאנציקלופדיה אביב קברה אותו. אז הטעות הזאת באנציקלופדיה אביב היא לנצח בעצם. אם תלכו עכשיו לספרייה ותעיינו באנציקלופדיה, אתם כנראה תתקלו בטעות הזאת. אבל תגידו, טוב, אתה חכם על חלשים, זה קל מאוד לבוא בטענות אל אנציקלופדיות מודפסות, שבאמת קשה לתקן אותן. אז נמשיך הלאה ונעבור באמת לסביבה שבה פועלת ויקיפדיה, שזה הסביבה האינטרנטית. כשמדברים על אמינות, יש כמה סוגים או כמה קטגוריות של בעיות של אמינות, שכאן אני מציג חמש עיקריות, ובהמשך אנחנו נרד לפרטים על כל אחת מהקטגוריות האלה, ונתחיל עם הראשונה, בעיה של אמינות העובדות, וכאן אני ניגש לגרסה כבר האינטרנטית, הגרסה המקוונת של אנציקלופדיה בריטניקה, שעד לפני שנים אחדות הציגה שאלזה מורנטה נולדה בשנת 1918, ואני מוכרח להודות שגם בוויקיפדיה הופיע הפרט הזה, כי בסך הכל ויקיפדיה מסתמכת על מקורות אחרים, ואם יש מקור אמין כמו הבריטניקה שאומר 1918, אז זה מתגלגל גם לוויקיפדיה. אבל כשקראתי את הביוגרפיה שלה באחד מהתרגומים של הספרים שלה לעברית, מאוד לא הסתדר לי מה שכתוב שם עם התאריך 1918, ואז באמת גיליתי את מה שלאחר התיקון בוויקיפדיה תוקן גם בבריטניקה, שאלזה מורנטה נולדה 6 שנים קודם לכן, ב-1912. אז כאן הנה אתם רואים את זה כבר מגרסה יותר מתקדמת של הבריטניקה, שהם תיקנו את שנת הלידה שלה. אבל אם נלך לאנציקלופדיה אינטרנטית אחרת, אנציקלופדיה ויינט, שם אלזה מורנטה עדיין ילידת 1918. זאת אומרת, העובדות לא קל לדייק בהן, ובהחלט צריך להשקיע כדי להגיע לעובדות אמינות. כן, בזמנות שקראתי את הערך הזה, אז הצבן אותי שכתוב כאן שבשנות מלחמת העולם השנייה, מורנטה חיה. היא לא חיה, היא חייתה. למה אין כאן מישהו שעושה הגהה לטקסטים? אני לא אגיד שוויקיפדיה מושלמת בקטע הזה, אבל לפחות נעשית השקעה לא מבוטלת
בהגהה, גם הגהה אנושית וגם הגהה באמצעות בוטים, שזה נושא חביב שמצדיק הרצאה נפרדת. כן, אז נמשיך הלאה. זה כמה דוגמאות, וכמובן דוגמאות לטעויות עובדתיות כאלה עוד אפשר למצוא ללא גבול בכל מקור שאנחנו מעיינים בו. אבל נעבור לסוג אחר של טעויות, זה טעויות תרגום. כאשר אנחנו מדברים על מקור שעבר תרגום משפה לשפה, לפעמים יש טעויות מאוד משעשעות, ולמעשה אחד האתגרים בקריאה של ספר מתורגם זה לנסות להבין מה היה כתוב במקור לפי הדברים שאנחנו רואים בתרגום לעברית. אז הנה אני נותן לכם אתגר. זה קטע מתוך ספרון קטן בשם ראסל, שיצא לאור כבר לפני לא מעט שנים בעברית, ואני מבקש שתקראו את הקטע הזה ותנסו לנחש או לגלות איפה הטעות כאן ומה היה כתוב במקור שגרם לטעות הזאת. אוקיי, אני אתן לכם את התשובה, כי אתם כנראה מעטים מדי מכדי למצוא בזריזות את התשובה. כן, הפסקה הזאת עוסקת באחד מנושאי העניין של ראסל, הגיאומטריה, והיא מספרת לנו שהגיאומטריה עוסקת במעגלים מדויקים, בעוד אין בנמצא עצם מוחשי שהוא עגול בדיוק. ככל שנדייק בשימוש במצפנים שלנו, במצפנים? מצפנים זה כשהולכים למסע ניווט, אבל מה למצפנים ולגיאומטריה? אין שום קשר בין מצפנים וגיאומטריה, אבל כשמנסים לחזור למקור באנגלית, אז מבינים את שורש הטעות. המילה קומפסס באנגלית, יש לה שתי משמעויות, זה גם מחוגה, וגם מצפנים, כן? ומה שבלבל כאן את המתרגמת, שהיא משום מה חשבה שקומפסס כאן הכוונה למצפנים, כשכמובן היה צריך לכתוב ככל שדייק בשימוש במחוגה שלנו. כן, אז זה בהחלט דוגמה לטעות, ואני אביא עוד כמה טעויות משעשעות לא פחות. טעות שהופיע בעמוד הראשון של הארץ לפני כמה 12 שנים, כדור הארץ עגול אבל הלב שלו מרובע, כן, והידיעה מספרת לנו שבעומק האדמה יש קובייה ענקית מברזל. אבל הטעות כאן היא כבר לא טעות תרגום פשוטה, אלא טעות בהבנת הנקרא, כי המאמר המקורי דיבר על המבנה המולקולרי של הברזל שבפנים כדור הארץ, כלומר זה קוביות זעירות ביותר, קוביות בגודל של מולקולה, שאצל מי שהעביר את הידיעה להארץ, הן הפכו לקובייה ענקית אחת מברזל. ועוד דוגמה האחרונה שלי לטעויות תרגום מופלאות. כן, תקראו את הכתבה הזאת על איזשהו מתכון למרק עוף, ותגידו לי איפה אתם נתקלים כאן בטעות תרגום נוראה. אוקיי, אז אני אגלה לכם את זה גם כן. הטעות כאן, כן, במאה ה-12 גילה משה מיימונדס, חוקר ורופא יהודי.
זה מאוד מוזר לקרוא בעברית על משה מיימונדס, הטעות כאן היא כפולה, כי באירופה, ישי, אתה היית צריך לתת את התשובה, כן? באירופה הרמב״ם קרוי מיימונידס, בן מיימון. אז כמובן שהיה צריך לכתוב כאן גילה הרמב״ם, ולא גילה משה מיימונדס, כמו שכתוב כאן, אבל הוא באמת חי במאה ה-12. זאת אומרת, לפחות כאן, זה נכון, הוא חי במאה ה-12, נפטר בתחילת המאה ה-13. אז כן, טעויות מהסוג הזה מסתננות להרבה מאוד מקורות מתורגמים, ושוב, צריך להתמודד איתן, לפחות לנסות לזהות אותן. בעיה נוספת שמאוד אופיינית לאנציקלופדיות הדפוס כמובן, זה ההתיישנות שלהן. כן, כל אנציקלופדיה מודפסת, אפילו כל מקור מודפס אחר, מתיישן מרגע שהוא יוצא לאור, כי אפילו בזמן שחלף מרגע שמסכו את האנציקלופדיה לדפוס, ועד שהיא יצאה ממכונות הדפוס, כבר קרו דברים בעולם הדינמי שלנו. כבר יש ערכים שהתיישנו, וכל יום שחולף רק מגביר את חומרת הבעיה הזאת של ההתיישנות של האנציקלופדיה המודפסת. אבל גם באנציקלופדיה מקוונת, עדכניות לא מגיעה מעצמה, היא דורשת השקעה, ולא כל אחד ערוך להשקעה הזאת. והנה כאן דוגמה מתוך אנציקלופדיה ויינט. אני מקווה שאתם סולחים לי על זה שאני כאן מתעלל בגבייה, אבל בכל זאת, אני מתכוון לאנציקלופדיה ויינט, שכנראה עברה להקפאה עמוקה לפני שנים אחדות, ולכן בני גנץ מופיע באנציקלופדיה הזאת בתור הרמטכ"ל העשרים של ישראל, אף מילה על זה שהוא עבר לעסוק בפוליטיקה, על זה שהוא נבחר לכנסת, שהוא עכשיו ראש הממשלה החלופי, כל הדברים האלה לא מופיעים כאן באנציקלופדיה, כן? כי כמו שאמרנו, נדרשת השקעה, וכנראה זה כהחלטת מדיניות, ההשקעה הזאת לא קיימת באנציקלופדיה ויינט, למרות שאנציקלופדיה מקוונת, ואחד המאפיינים הבולטים בקטע של התיישנות, זה השלב שאדם הופך מאדם חי ל... אדם שהלך לעולמו, ואז שוב, אם בודקים את אנציקלופדיה ויינט, אז אפשר לראות ששימון פרס אכן נמנה בה עם המתים, אבל אורה נמיר, זיכרונה לברכה, עדיין נמנית שם עם החיים, כן? גם את הפרט המשמעותי הזה לא תרחו לעדכן שם. בוויקיפדיה, לעומת זאת, הנושא של פטירה זוכה לטיפול מהיר, הייתי אומר אפילו לפעמים מהיר מדי, מה שחייב אותנו לייצר נוהל לטיפול בעדכוני פטירה. למה אני מתכוון? אפשר לראות שבעולם המודרני שאנחנו חיים בו, כשאדם נפטר, קודם כל מודיעים על כך בפייסבוק, ואחר כך הולכים לעדכן את הערך של האדם הזה בוויקיפדיה העברית. אבל זה יוצר לנו בעיה, כי קורה לא מעט פעמים שהעדכון על פטירה של אדם מגיע לוויקיפדיה לפני שיש על זה פרסום במקום אחר כלשהו. דוגמה אולי ממש מהזמן האחרון, כשנדמה לי לפני שבוע בערך או שבועיים,
נפטר יהודה זיו, והמקום הראשון ששמעתי בו על כך היה ויקיפדיה. המידע לא הופיע בשום מקום אחר, ואז בהתאם לנוהל שלנו לטיפול בפטירה, העדכון שהופיע בויקיפדיה בוטל, כי אנחנו תמיד נמצאים בפחד, אולי מישהו נחפז יותר מדי לדווח על פטירה, וכבר היו דברים מעולם, שאנשים ראו את מלאך המוות מסתובב בשכונה, אז עוד לפני שהוא עשה את מלאכתו, כבר רצו לעדכן שהנה האדם נפטר. אז כן, בדוגמה הזאת של יהודה זיו, לאחר זמן קצר, אחד מהמקורבים שלו עדכן אותי שהוא אכן נפטר, ואז אפשר היה לעדכן את הערך בהתאם. אז שוב, זו דוגמה להתיישנות, ואולי לעדכניות מאוד גבוהה של הנושא הזה של פטירה של אדם. יש ביוטיוב סרטון נחמד בנושא הזה, חבל שלא הבאתי אותו למצגת, אולי בגרסה הבאה שלה. אוקיי, אז זה לנושא של התיישנות. בעיה מאוד גדולה של אמינות, זה הנושא של הטיה אידיאולוגית. אנציקלופדיות נכתבות על ידי בני אדם, ולבני אדם יש דעות ויש אידיאולוגיה. אז גם אם לא מכניסים את הדעות באופן בולט, כמו שראינו בדוגמה מהבריטניקה, אלא מביאים את הדעות, הדעות מגיעות בצורה סמויה. למשל, אנציקלופדיה שיצאה לאור בישראל, נדמה לי לפני 40 שנה, אנציקלופדיה למדעי החברה, שאתם כמובן מצפים למצוא בה מידע אנציקלופדי בנושא הזה, אבל כשאתם רואים את המול, שהוא ספריית פועלים, אז זה כבר נותן לכם את הרמז שהאנציקלופדיה מציגה את מדעי החברה מנקודת מבט פועלית סוציאליסטית, שהיא לא בהכרח נקודת מבט ניטרלית. ודוגמה מפורסמת נוספת זה האנציקלופדיה הסובייטית הגדולה, שכמובן הציגה את העולם כפי שהשלטון הסובייטי רוצה לראות אותו, ואחד הדברים המפורסמים שלמעשה בויקיפדיה קורה באופן סדיר, ואף אחד לא אומר כמה זה מוזר, אבל באנציקלופדיה הסובייטית הגדולה זה היה ממש חריג, זה כאשר שר חינו של בריה, שהיה אחד מבחירי הממשל הסובייטי, כששר חינו, אז המנויים של האנציקלופדיה קיבלו הודעה לגזור מתוכה את הדפים שעוסקים בו, כלומר, הוא הפך להיות דמות לא אנציקלופדית, דמות לא קיימת. הוא נעלם לא רק מהאנציקלופדיה, הוא נעלם מהעולם באותה הזדמנות ששר חינו. אז זה דוגמה נוספת להשפעה של אידיאולוגיה על התוכן של אנציקלופדיה. ובמקום ללכת רחוק, יש לנו דוגמה ממש ממש קרובה מאוד אלינו, גם בזמן וגם בתוכן. זאת האנציקלופדיה שקרויה המכלול, שאולי שמעתם עליה, ואם לא שמעתם אז אני אספר לה שהמכלול זה גרסה חרדית של ויקיפדיה. כלומר, בהתאם לתנאי הרישיון של ויקיפדיה, מותר להעתיק מתוכה ערכים בתנאי שנותנים קרדיט לויקיפדיה. והמכלול פעלו לפי תנאי הרישיון, והעתיקו לא ערך אחד ולא 10 ערכים, אלא את כל רבע מיליון הערכים
של ויקיפדיה, העתיקו אותם לאנציקלופדיה שקרויה המכלול, ולאחר ההעתקה התחילו בהתאמה לאידיאולוגיה של האוכלוסייה החרדית, שכללה למשל מחיקה של כל תמונה של אישה, במיוחד זה בולט בתמונה של ממשלת ישראל, שכולה מורכבת רק מגברים באנציקלופדיה המכלול, ועקב טעות של הגרפיקאי, רואים שם גם רגל של אישה, ירחם השם. וכמובן, התאמות נוספות, כמו סילוק דינוזאורים, או מאורעות אחרים שקרו לפני בריאת העולם, וכל מה שנחוץ כדי שהאנציקלופדיה תתאים לקורא החרדי. זה צעד שיש בו עוד בעיות, אבל נסתפק בנקודה הזאת. כן, כמובן, הערכים מוצגים שם תוך הטיה אידיאולוגית מובהקת. אל מול ההטיות האלה, יש לוויקיפדיה עקרונות אחדים שנועדו למנוע את התופעה הזאת. אני לא אגיד שאנחנו מצליחים בכך ב-100%, אבל זה לפחות אופק לחתור אליו. אז מה עם העקרונות של ויקיפדיה? קודם כל, באמת להציג עובדות ולא להציג דעות. ויקיפדיה מתמקדת בהצגה של עובדות, דעות מוצגות רק במקרים מאוד חריגים, כאשר נושא מסוים נמצא בוויכוח ציבורי נרחב, ואז אנחנו מביאים את הדעות של הצדדים החלוקים בעניין הזה, כך שיש הצגה ניטרלית של הדברים. לא די להציג רק דעה של הגורם החביב עלינו, אלא צריך להציג את הדעות השונות שישנן בנושא הזה, וכמובן לא את הדעות של כותבי ויקיפדיה עצמם. זה חלק מהדרישה לניטרליות. דוגמה אולי לנושא הזה, באיזשהו שלב שמנו לב שחייל צהל שנהרג בקרב, נאמר עליו נפל, כן, נפל בקרב. לעומת זאת, אם זה חייל אויב, אז במקרה הטוב הוא נהרג, ובמקרה הפחות טוב הוא חוסל. אז כאן בעצם זה הבעת דעה באמצעות אוצר המילים. ובעקבות זאת התקבלה החלטה שעל כל לוחם שנהרג, אנחנו כותבים נהרג, בלי קשר אם הוא מכוחותינו או כוחות האויב. עוד פרט שמבסס את הנושא של מניעת הטיה אידיאולוגית, זה גיוון בכותבים. ברגע שיש לנו כותבים שהם עצמם משקפים קשת רחבה של החברה, אז אפשר לצפות שנגיע לאיזשהו איזון בהצגה של הדברים. מישהו כתב לי בצ'אט שיש שוב שיבושים. גיתית, ישי, אתם גם שומעים אותי גרוע, או... אני שומעת טוב, אז לא יודעת, אני מבחינתי בסדר. אוקיי, אז אני אמרתי שהשיבושים הם נקודתיים אצל מי שכתב את זה, ולא שזה שיבוש מערכתי, נקבל את טוב. אוקיי, אז נמשיך עם עניינים נוספים אחרי הטיות אחדות שסקרתי, אולי בעצם הטיה אחת שלא עשיתי לשקף, אבל ראוי להזכיר אותה באופן קצר, זה הנושא של הטיה עסקית. כן, אנציקלופדיה שנמכרת בתשלום, יש לה שיקולים עסקיים שמשפיעים, למשל,
על הגודל הכולל שלה. אנחנו לא מצפים שאנציקלופדיה מודפסת תהיה בגודל של 5 מטרים של מדף, כי לא נמצא בית מספיק גדול כדי לאכלס אותה. אז ממילא השיקול העסקי כאן משפיע על היקף הערכים ועל מספר הערכים. בוויקיפדיה אין לנו את המגבלה הזאת. באנציקלופדיות אינטרנטיות אחרות נמצא גם את המגבלה העסקית, פשוט כי כל ערך עולה כסף למוציא לאור, אז ממילא הוא יגביל את מספר הערכים. אוקיי, מה עשיתי? זה התכוונתי. מה בכל זאת מבטיח את האמינות של ויקיפדיה, מעבר לכמה דברים שכבר הזכרתי קודם? צריך לזכור שלמרות שכל אחד רשאי ויכול לכתוב בוויקיפדיה, אז יש מנגנוני בקרה ומנגנוני מניעה שמבטיחים שרק עריכות איכותיות יתקבלו. כן, אנציקלופדיה חופשית, הכתיבה חופשית, אבל לא כל עריכה מתקבלת אוטומטית, אלא אם העריכה לא עומדת בכללים, שזה יכול להיות קודם כל שהיא ממש מכילה עובדות לא נכונות, עריכה כזאת תבוטל, אבל גם אם העריכה מכילה עובדות נכונות, אבל למשל משובשת לשונית, אז מי שעושה בבקרה לא יבטל אותה, אלא ישפר אותה, יתקן את שיבושי הלשון שבעריכה הזאת, או יכניס שיפורים אחרים. כלומר, הבקרה בהחלט תורמת לאמינות ולאיכות של ויקיפדיה. כשיש לא מעט ויקיפדים שעוסקים בכך, כל אחד מבקר בשיטות שלו, את הערכים שהוא מתעניין בהם, אבל בסך הכל יש בקרה די הדוקה. אחת הבעיות שישנה בוויקיפדיה, לא פוגשים אותה באנציקלופדיות אינטרנטיות אחרות, בוודאי לא באנציקלופדיות מודפסות, זה הנושא של אנשים שבאים ומשחיתים את ויקיפדיה. אני מקווה שהתופעה הזאת תיעלם באיזשהו שלב, אבל בשלב הזה עוד יש לנו פה ושם כאלה שמגיעים לויקיפדיה לעריכות שהן בעצם השחתה, ושוב, יש כלים לגלות את המשחיתים, ואם זה השחתה קלה, הם מוזהרים, אם זה השחתה חמורה יותר, אז הם פשוט נחסמים לעריכה, כך שלא יוכלו להשחית יותר. כאשר יש ערכים שהם מועדים לפורענות, כן, נניח בסוף השבוע האחרון, הערך שעוסק ברינה מצליח עורר סערת רוחות גדולה, וכל מיני אנשים באו כדי להביע את דעתם עליה, אז במקרה הזה הפתרון הוא לחסום את הערך לעריכה לתקופה מסוימת, עד שהרוחות נרגעות. ויש כמובן חלק מהאורחים שהם בעלי סמכות למחוק ערכים, כך שאם עולה ערך הבל, אז אפשר למחוק אותו מיד, כך שבסך הכל מנגנוני הבקרה בהחלט מבטיחים אמינות גבוהה של ויקיפדיה, וצריך לזכור שהבקרה היא לא רק על ידי הוויקיפדים שפועלים באופן קבוע בוויקיפדיה, אלא למעשה האופי של ויקיפדיה הוא שכל קורא הוא גם מבקר. כאשר לקורא יש דרכים אחדות של בקרה, אפשרות אחת זה תיקון מיידי, זאת אומרת, קראתם ערך, ראיתם שיש בו טעות, אפשר מיד ללחוץ על הלשונית
של עריכה או עריכת קוד מקור, ואז עוברים ממצב של קריאה למצב של עריכה, ואפשר לתקן את הטעות. זה פתרון אחד. פתרון שני, למי שלא מרגיש ביטחון ממש לתקן מיד את הערך, זה לתת הערה בדף השיחה של הערך. לכל ערך יש דף שיחה. לפעמים הדיונים בדף השיחה יותר מעניינים מאשר הערך עצמו, ואפשר לתת הערה שאומרת פרט מסוים שמופיע בערך אינו נכון, וסביר שמי שעוקב אחרי הערך הזה יראה את ההערה הזאת ויתקן אותה. ויש גם מנגנון של דיווח על טעויות, שהוא מנגנון מאוד פעיל, אנשים מרבים לדווח על טעויות שהם פוגשים, לא כל דיווח הוא אכן טעות אמיתית, אבל הדיווחים נבדקים, וכאשר מדווחות בהם טעויות אמיתיות, או של חוסר עדכניות, או של טעות עובדתית, אז הן מתוקנות. מישהו העיר לי בעניין החסימה של המשחיתים, שלאחר החסימה הם יכולים לעלות עם שם משתמש חדש. במידה מסוימת זה נכון, אבל אז גם שם המשתמש החדש יחסם, ויש משחיתים פחות מנוסים שגם אם הם יעלו עם שם חדש הם יחסמו אוטומטית. זה נכון שמשחית שנחוש מאוד בהשחתת, ברצון להשחית, צריך יותר להתאמץ כדי לעצור אותו, אבל בסופו של דבר אנחנו מצליחים בזה. כלומר, הבעיה היא לא משמעותית מנקודת המבט של האמינות של ויקיפדיה. ורק מבחינת הכלים, יש הרבה כלים שנועדו לאפשר בקרה, ומה שחשוב בהם זה שהשקיפות הגדולה של כל מה שקורה בויקיפדיה. כל הפעילות בויקיפדיה גלויה ומתועדת, יש היסטוריה מלאה של כל העריכות, היסטוריה מלאה של כל הדיונים, כך שבכל מקרה אפשר לברר איפה נוצרה הטעות, מי אחראי ליצירת הטעות הזאת, וכך הלאה, וזה כמובן כלי בקרה טוב מאוד, שמאפשר להתמודד בקלות יחסית עם בעיות של אמינות. יש כאן שאלה, האם יש פיקוח על הכתיבה של אנשים? אז זו שאלה חשובה, כי צריך לשים לב, יש פיקוח, אבל הוא שונה ממה שאנחנו רגילים. אם אנחנו, למשל, מסתכלים על עיתון, או על כתב עת, או על ספר, בכל המקומות האלה, הבקרה היא מראש. כלומר, ידיעה מתפרסמת, או ספר מתפרסם, רק אחרי שהוא עבר את הבקרה של העורך ושל המגיע הלשוני וכך הלאה. הפיקוח הוא מראש. כן, אחת הסיבות לכך זה כמובן העובדה שביצירה מודפסת, לאחר שהיא הודפסה, כבר אין הרבה מה לעשות, חוץ מאשר לפרסם בעתיד איזו הודעה על תיקון טעות. אז חשוב מאוד שהבקרה תהיה מראש. בויקיפדיה הבקרה היא בדיעבד. כלומר, ברגע שמישהו החליט לשנות ערך או ליצור ערך חדש, הוא לוחץ על שמירה ומיד הדברים שהוא כתב מתפרסמים, והבקרה היא רק לאחר הפרסום, אבל אנחנו תכף נגיע לזה שהבקרה היא בדרך כלל מאוד זריזה, כך שלמרות שזאת בקרה בדיעבד, מבחינת האמינות היא לא בעייתית. כלומר, יש כאן פיקוח על כל מה שנכתב, ורק שיהיה ברור, זה לא שאנחנו מבקרים רק עריכות של עורכים אנונימיים, כאלה שאנחנו לא מכירים, אלא גם כל עריכה שלי
אני יודע שיש מי שבודק אותה, איך אני יודע את זה? מפני שגם אני טועה לפעמים, ואני מאוד שמח לגלות שטעות שלי מתוקנת בדרך כלל כעבור דקות מעטות, כלומר, יש מי שמשגיח עליי ודואג לבקר גם אותי, וכמובן שגם עריכות של אחרים עוברות בקרה, כולנו משגיחים איש על, על רעהו. עוד שאלה שהגיעה כאן בצ'אט, האם יש תחומים מנותרים פחות? עם דוגמה שבתחום הציפורים יש הרבה טעויות לשוניות, אז כן, התשובה היא כן, הניתור הוא לפי תחומי העניין של המנטרים. לא כל אחד מנטר את כל הערכים, אלא כל אחד מנטר את הערכים שהוא בחר לנטר. אני למשל מנטר 50,000 ערכים, שזה כ-20% מוויקיפדיה העברית, אבל ישנם 80% של הערכים שאני לא מנטר אותם, יש אחרים שמנטרים אותם, אז אני יכול להגיד שערך כמו בנימין נתניהו, כל פסיק שמשתנה בו נבחן, למה בשבע עיניים? כנראה ב-20 עיניים, אם לא יותר, של כל האנשים שמשגיחים על הערך הזה. ערכי ציפורים כנראה קרובים לליבם של פחות מנטרים, אז האיכות הלשונית שלהם פחות טובה, וכדאי אולי באמת להסב את תשומת הוויקיפדים, שיקדישו זמן גם לבקרה של ערכים אלה. הרצון הוא כמובן שכל ערך יהיה תחת פיקוח של כותבים אחדים, אבל ברור שיש תחומים שמעניינים הרבה אנשים, ויש תחומים שמעניינים כותבים מעטים, אולי גם לא רבים מבינים בצפרות, אז חוששים לנטר, אבל שגיאות לשוניות כל אחד יכול לתקן, גם אם הוא לא מומחה לנושא. אז לפחות בזה יש מקום לשיפור. כן, עוד דוגמה לשקיפות, זה כל הערכים החדשים, אפשר לראות רשימה מדי יום של כל הערכים שנוספו בימים האחרונים, שכמובן כערכים חדשים הם זקוקים לקבלת פנים, לכך שמישהו יקרא אותם מעבר למי שכתב אותם, כי כמובן מי שכותב את הערך יכול להיות שהיו לו שגיאות לשוניות, יכול להיות שאפילו היו לו שגיאות עובדתיות או כל שגיאה אחרת, אז יש את רשימת הערכים החדשים שראויים לתשומת לב מיוחדת כחלק מקבלת הפנים לערך החדש, ויש עוד הרבה מנגנונים של שקיפות שאני לא אפרט את כולם, שמציגים מה קורה בוויקיפדיה ונותנים אפשרות לוודא שהכל בסדר. וכאן, כן, אמרתי שיש טעויות ושיש בקרה, גם בוויקיפדיה יש טעויות, אבל אחד היתרונות שלה זה שתוחלת החיים של טעות בוויקיפדיה נמוכה, כי יש הרבה מבקרים, כמו שאמרתי, גם הוויקיפדים הפעילים, גם קוראים מזדמנים, כך שטעויות זוכות לתיקון. דוגמה אחת חביבה עליי, יש לי אוסף של הרבה דוגמאות כאלה, זה טעות אולי באחד המקורות שאמורים להיות הכי אמינים בישראל, וזה חוקי המדינה, כן? לפני כבר 13 שנה התפרסם בקובץ התקנות, שזה חלק מהחוקים של המדינה, התפרסמו הכללים להענקת אות מלחמת לבנון השנייה לחיילים והאזרחים שהשתתפו בה.
ומה שאני מבקש זה, תקראו את ההגדרה של התקופה הקובעת, התקופה שבה הייתה המלחמה הזאת, ותגידו לי אם אתם רואים בה פרט בעייתי. ברור, זה מסוף המלחמה, לא מתחילתה. סליחה, 2006, סליחה. נחפזתי. אבל היית בכיוון הנכון, כי באמת הבעיה היא בתאריך סיום המלחמה. שימו לב שכתוב בתקנות, שהתקופה מסתיימת בכף באלול, שזה 14 באוגוסט 2006. עכשיו, גם בלי להכיר את ההיסטוריה של המלחמה, אנחנו יודעים שכף באלול זה 10 ימים לפני ראש השנה. נכון. אם עושים חשבון, אז לפי התאריכים שמופיעים כאן, ראש השנה הוא ב-24 באוגוסט, שזה בתוך החופש הגדול. וכל אחד מכם יודע שמעולם לא קרה דבר כזה, שראש השנה יצא בחופש הגדול. לפעמים הוא קורה די קרוב לחופש הגדול, איזה שבוע או שבועיים אחריו, אבל אף פעם לא קורה שראש השנה נופל בחופש הגדול. אז כמובן יש כאן טעות, המלחמה הסתיימה לא בכף באלול, אלא בכף באב, חודש קודם לכן בלוח העברי. ואני יכול להגיד לכם שהטעות הזאת נמצאת בקובץ התקנות עד עצם היום הזה, למרות שכבר חלפו 13 שנה, והייתה הזדמנות לתקן. אני עוד אספר לכם שבמשך שנים רבות הטעות הופיעה גם באתר של משרד הביטחון שהציג את הכללים האלה, ואני מאוד נהניתי ללגלג על משרד הביטחון, איך האתר שלו, שהוא אחד האתרים הכי מאובטחים במדינה, מכיל שטויות שאי אפשר לתקן אותן, עד שמישהו שמע אותי והעביר את המסר למשרד הביטחון, שתשימו לב שדוד שי עושה מכם צחוק בהרצאות שלו, ושם זה תוקן. אבל בקובץ התקנות זה עדיין לא תוקן. ובואו נראה מה קרה לטעות הזאת בוויקיפדיה. מישהו כתב את הערך, כמובן הוא התבסס או על אתר משרד הביטחון או על קובץ התקנות עצמו, הוא יצר את הערך בשעה, אפשר לראות, 21:22, הערך עלה לוויקיפדיה כדף חדש, וכעבור 3 או 4 שעות, כן? כעבור פחות מארבע שעות, יש כאן הודעה, תיקון התאריך העברי, מישהו ראה את הערך עם השגיאה ותיקן אותה. כלומר, הטעות שבקובץ התקנות מחזיקה מעמד כבר 13 שנים, וכנראה תישאר כך לעולמי עד, בוויקיפדיה החזיקה מעמד פחות מארבע שעות. אז כן, זה בעצם המסר שאמרתי, שתוחלת החיים של טעות בוויקיפדיה, היא קצרה מאוד בהשוואה לתוחלת החיים של טעויות במקומות אחרים. ונחזור למשהו שהזכרתי בהתחלה. בתחילת דרכה ויקיפדיה נכתבה ברוח האנציקלופדיות הקלאסיות, כלומר ללא שום אסמכתאות. הגישה הייתה, אוקיי, אנחנו אנציקלופדיה, תסמכו עלינו. אבל בשלב די מוקדם, הבנו שאולי זה מתאים לאנציקלופדיות קלאסיות, זה לא מתאים לאנציקלופדיה מהסוג של ויקיפדיה, וכדי לחזק את האמינות, הוכנס לויקיפדיה מנגנון של הערות שוליים, שמאפשר לכתוב הערת שוליים שמפנה למקור שעליו מבוסס המשפט או הפסקה, שהערת השוליים צמודה אליו, והשימוש בהערות שוליים הולך ומתרחב גם בערכים חדשים, שכאן מלכתחילה כבר הכותב יודע שהוא צריך לבסס את מה שהוא כותב,
באמצעות הערות שוליים, וגם בערכים ישנים, שמפעם לפעם הם מוסיפים בהם הערות שוליים, או מקורות לכישורים בפרק כישורים חיצוניים, שמשמשים לביסוס המידע שבערך, כך שמי שמטיל ספק יכול ללכת לאסמכתה ולבדוק האומנם הדברים מבוססים ונכונים. וכאן אפשר להגיד שמאוד משמח שיש גידול מתמיד במקורות מקוונים שאפשר להתבסס עליהם. דוגמאות לכך, קודם כל זה אתר עיתונות יהודית היסטורית שהעלה וממשיך להעלות הרבה מאוד עיתונים עבריים, כך שלגבי ערכים שעוסקים באירועים בתולדות מדינת ישראל ותולדות היישוב בשנים שקדמו להקמת המדינה, כבר יש מקור עשיר מאוד להסמכתאות, וכתבי עת גם בעברית וגם בשפות אחרות שעולים בהדרגה לאינטרנט, ושוב נותנים לנו המון מקורות להשתמש בהם. דוגמה שוב מאוד בולטת זה מאגר ג'ייסטור, שאומנם הוא מאגר אמריקאי, אבל יש בו גם לא מעט כתבי עת עבריים, וממש יש שם מאות אלפי מאמרים, כך שאפשר להיעזר בו למציאת אסמכתאות. וכמובן שגם מקורות מודפסים ממשיכים להוות אסמכתה. כן, גם מידע שמופיע בספרים ניתן להתבסס עליו ולהביא אותו כאסמכתה. ודבר אחרון זה שעם כל מה שאמרתי קודם, צריך להביא בחשבון שערכים לא תמיד נולדים מושלמים. לפעמים אנחנו מכירים בעובדה שהערך בעייתי, מי שמגלה את זה אולי אין לו זמן לטרוח לתקן מיד את הערך, אבל יש לו אפשרות לשים תווית, וכאן הבאתי דוגמאות לארבע תוויות, שאומרות לקורא, תדע שהערך הזה בעייתי וטעון תיקון. התווית הראשונה שהבאתי כאן, שאומרת, יש לשכתב ערך זה, בעצם אומרת, אי אפשר לסמוך על מה שכתוב בערך. יש פה כנראה שיבושים משמעותיים שמצריכים שכתוב, לפחות של חלקים ניכרים ממה שכתוב בו. התווית ערך זה זקוק לעריכה, היא פחות חמורה, היא מתאימה למשל לאחד מערכי הציבורים שהוזכרו כאן קודם, שיש בהם טעויות לשוניות, אז לא צריך שכתוב של הערך, אבל צריך תיקון של הטעויות הלשוניות. אם אין זמן לעסוק בתיקון עצמו, אפשר לשים את התווית, ערך זה זקוק לעריכה, ולקוות שיגיע מישהו שיתמודד עם הטעון תיקון, ואז יוכל להסיר את התווית. והתווית האחרונה שמוצגת כאן היא תווית שמתחילה דיון חשיבות בערך. כלומר, עלה לויקיפדיה ערך ש... אחד הקוראים מפקפק בחשיבותו, האם בכלל יש לו מקום בוויקיפדיה. ואז, אם זה לא ערך שהחוסר החשיבות שלו ממש ממש בולט, ערך כזה נמחק מיד, אבל אם חוסר החשיבות הוא לא ממש בולט, אלא אז פותחים דיון,
שעוסק בשאלה כן להשאיר את הערך או לא להשאיר את הערך. יש הרצאה שלמה בוויקיטוק על הסוגיה הזאת. ושוב, זה אומר לקורא, נכון שהערך מופיע בוויקיפדיה, אבל אנחנו עוד לא סגורים בשאלה האם הוא יישאר כאן, או שזה ערך חסר חשיבות, אל תבזבז את זמנך על קריאתו. יש עוד תוויות מהסוג הזה שאומרות, אוקיי, אנחנו לא מושלמים, בערכים שאין את התוויות האלה, אז הגישה שלנו זה שהערך הוא בהחלט ערך שניתן לסמוך עליו, לא פחות מאשר על כל מקור מידע אחר. זהו, אני את שלי אמרתי, אם יש לכם שאלות או רעיונות, אז אפשר עוד להקדיש לזה דקות אחדות. אפשר? מותר? כן, בהחלט. קיימת תופעה שלא דיברת עליה, שאני נתקלתי בה, והיא פוגעת בכל השקפים שהראית, בכללי האמינות מאלף ועטף. ואני מתכוון לריבוי ערכים אשר נכתבים על ידי אותו אדם. לעתים יש, אני יודע שזה קיים, יש בין האורחים, בין האנשים שכותבים ערכים, תחרות סמויה מי יכתוב יותר ערכים. עובדה שבכנסים של ויקיפדיה מציינים לשבח אנשים שכתבו יותר ערכים מאשר אחרים. והנה, זה מזכיר לי סיפור שמוכר וידוע, שבדיון באוניברסיטה להעלאת מישהו לדרגת פרופסור, באה רשימת כל הפרסומים הענקית שלו לפני השופטים, ואחד השופטים אמר, אם הוא כל כך טוב, למה הוא מפרסם כל כך הרבה? ולמה אני מתכוון? אנשים רואים ערך, גוזרים ממנו שתי מילים ועושים מזה, מהגזירה הזאת, ערך נוסף. אני לא רוצה כעת לדבר באופן ספציפי, כי אני לא רוצה לפגוע חס וחלילה במישהו, אבל נאמר, תיקחו למשל דוגמה של, יש ערך של מוסד הביטוח לאומי. אז כותבים את כל ההיסטוריה ואת כל מה שיש לכתוב על הביטוח לאומי, מישהו מחליט לכתוב מי היו כל מנהלי המחלקות של הביטוח הלאומי, מוציא ערך שנקרא סגל או מהמחלקות הביטוח הלאומי, ואז מכניס שם שמות מההפטרה של שכל העובדות או מחצית מהעובדות אין להם בכלל בסיס, לא רגליים ולא ידיים. אני נתקלתי בדבר הזה ואני שואל מה ההיקף של התופעה הזאת. קודם כל, אני מסכים איתך שאנחנו נותנים משקל גדול מדי לכתיבת ערכים חדשים, ואולי פחות לפעילויות האחרות שיש בוויקיפדיה, כמו פעולות הבקרה שהזכרתי, או פעולות של הוספת איורים וצילומים לערכים וכך הלאה, על זה פחות מחלקים שבחים, אז בהחלט חשוב לשבח גם את המנטרים, לא רק את כותבי הערכים החדשים. לעניין הזה של יצירת ערך חדש מתוך ערך קיים או ערכים קיימים, אני דווקא לא רואה אותו כבעייתי. אני לא חושב שהתופעה היא מאוד נפוצה, אבל גם כשהיא קיימת, לפעמים היא מאוד חיובית. כן, אם ניקח את המוסד לביטוח לאומי למשל, שאתה הבאת דוגמה קיצונית, אני חושב שכתיבת ערכים על מנהלי מחלקות בביטוח הלאומי אולי לא תעבור את מבחן החשיבות שהזכרתי, אבל כתיבת ערכים על כל אחד מהמנכ"לים של המוסד בהחלט ראויה, ויכול להיות שבערך על מנכ"ל נביא אירועים שקרו בתקופת כהונתו וכבר מוצגים בערך על המוסד לביטוח לאומי. אז הולדת ערך מתוך ערך, תוך הרחבת המידע בצורה ראויה, נראית לי אחת מהדרכים התקינות להרחבה של ויקיפדיה. ושוב, אם עושים את זה בצורה לא תקינה, אז בשביל זה יש את הבקרה שאמורה להגיד מה בעצם עשיתם כאן,
לאן זה מוביל הערך שיצרתם, אם הוא לא מוסיף שום דבר או מוסיף רק פרטים תפילים. בדיוק לזאת התכוונתי, משום שכאשר בדקתי, זה לא היה כמובן המוסד לביטוח לאומי, זה היה משהו אחר, אבל כשבדקתי, הלכתי ובדקתי מי זה שכתב את הערך הזה, שלדעתי הוא חסר חשיבות בכלל, וגם מלא בעובדות לא נכונות, הוא כתוב על עצמו שהוא עורך אלפי ערכים בוויקיפדיה. כשמישהו כותב על עצמו שהוא כותב אלפי ערכים, אפריורי, אני מוכרח לומר, בוודאי ובוודאי יש הרבה מאוד טעויות שם. כן, אני שוב, אני מסכים על העניין הזה שהכמות לא צריכה להיות אידיאל, לא כמות הערכים שאדם כותב ולא כמות העריכות שהוא עשה, זה לא נושא לקיים עליו תחרות. בכלל, ויקיפדיה זה לא מיזם תחרותי, אבל יש אנשים שבכל זאת יש תחרותיות בליבם, והם רוצים להציג את ההישג שלהם, אז יערב להם. מה אני יכול להגיד? זה חלק מהחופשיות של ויקיפדיה, שכל אחד בוחר לעצמו מה ההישג שהוא רוצה לחתור אליו. אחד דווקא ירצה לכתוב מעט ערכים, אבל באיכות גבוהה מאוד, ואחר ירצה אולי לכתוב המון ערכים קצרים, כך שהוא באמת יוכל להצביע על תרומה מאוד מאוד גדולה מספרית. זה חלק מהחופש של ויקיפדיה, ורק צריך לקוות שאנחנו נצליח לאזן איש את רעהו. זאת אומרת שגם ערך קצר יתפתח על ידי אחרים. להגיד שזה קורה בצורה מסודרת וטובה והכל מצוין, זה יהיה מוגזם. לא, יש דברים שראוי עוד לשפר, בין אם זה איכות לשונית, בין אם זה איכות מבחינת התוכן, אבל זה בדיוק הסיבה שאנחנו מתעוררים כל בוקר, כדי להמשיך לשפר את העולם. נכון, כן. תודה רבה. אוקיי, אז תודה רבה לכם על ההשתתפות, ונסיים בשלב הזה. תודה רבה. תודה לכולם, להתראות. להתראות. תודה דוד, להתראות.